טבלה מעניינת ביותר, בעצם טבלאות מעניינות שעשינו קודם, אבל הטבלה האחרונה שמצאנו אחרי שמר חיים שדה שלח לנו את זה. אם כן, פשוט לא יאומן. כלומר, מה שהוא שלח לי זה קשור לברלן, תכף נראה. זה יכול להיות מה שהוא מצא. פעם אחת בתורה, שנות גאולה. שנות גאולה, וכמובן שזה מאוד מתאים לרעיון שרב ברלן, ששנות גאולה מתחילות תשע"א, ובעצם גם תשע"ו, האלו בעצם, והן מביאות לקץ, זה תשפ"א, ממש לא יאומן. תשפ"א עם שנות גאולה, וכאן תשע"א, ומשום מה מופיע פה עוד פעם מתשע"ו אמת, מי זה אומר? יכול להיות שזה אמת, תשע"ו זה אמת, יכול להיות מעניין שיש פה תשע"ו דילוק קטן של שש אותיות. בכל זאת, מעניין, אחרי שחיפשנו עוד דברים, פשוט זה נדמנו. דרך אגב, יש הרבה פסוקים, כולם אומרים, ושמעת את נבואת השם אלוקיך, ללכת בדרכיו, ליראה אותו, כי השם אלוקיך מביאך לארץ טובה, ארץ נחלי מים, מענות, ממש פסוקים, הבטחות שקדוש ברוך הוא הביא אותנו לישראל, כמובן, אבל הכל בתנאי, אם תשמעון בכל השם אלוקיכם. הרבה פסוקים לא ציטטנו, אבל ממש רוב הפסוקים פה, אם תשמעון, ולארץ, איזה דבר חלב ודבש, והכל תשובה. לא יומן מופיע פה, מאוד מעניין, בן ישי, ובתוך זה בן דוד, לא כך קל למצוא בן דוד ובן ישי ביחד, והרבה משיחים, משיח, עוד פעם משיח, עוד פעם משיח, בעצם מתאים מה שרב מנדל קסן, מה שיש שם משיח בן יוסף, משיח בן דוד, יש משיח טראמפ, סיירס, קורש, גם נקרא משיח השם, פשוט לא יומן, וגם מתאים לקץ שבע שנים מה שהוא מצא. אבל מה שמצאנו פה, כמובן, הרבה משיחים מופיעים פה, וגם כמובן תשובה, בן ישי, בן דוד, אבל המדהים ביותר מה שמצאנו, וזה פשוט, אין להסביר את זה עד כמה זה סטטיסטי. ברלנד א', ברלנד אליעזר. ברלנד אליעזר, אתה יודע מה הפירוש פה שזה הופיע בצורה מקבילה? אולי זה חותמת שהוא מצא את העניין הזה של תשפ"א, כן, והתהליך הלכים מתשע"א, וזה זה מה שראינו את כל זה. כל מצאנו את זה, ופשוט לא יודע איך להסביר את זה, בגלל שזה אחד לדעת מיליונים שישת ברלנד א' בהקבלה על יד משיח, מת אולי הוא משיח, מי יודע. וכל זאת, ללא ספק, זו טבלה מעניינה ביותר, מעניינת ביותר, ונראה קצת את ה... דברים שהוא אמר, כן? בשיעור בערב ראש חודש, אני חושב, אלול, הוסיף ואמר בלעזר, תאריכים מדויקים לתהליך של התגלות משיח, שלפי דבריו יתחיל ביום כיפור, חודש אלול, כלומר, יום כיפור, חודש אלול, אמר הרב, שזה מפה ימשיך עוד שש שנים, עד סוף שנת תשפ"א, אנחנו עכשיו מכינים את יום הכיפורים של תשע"ו, כן, הנה הכנה לתשע"ו, כמו שאנחנו מכינים את יום הכיפור, שזה יביא ליום תשועה, לישראל בתשפ"א, שעד ראש השנה יצא בשבת ופסח, מוצאי שבת יהיה בפורים, משולש, שאז תהיה הגאולה, ואז יהיה יום תשועה תשפ"א, וזה תהיה תשועה אמיתית לישראל, שעל זה ניבד דניאל, 2300 עד ערב, בוקר עד ערב, 2300, כן, זה כל זה יתחיל ויגמר בתשפ"א, שישנו תשועה לישראל. לא יאומן, ממש לא יאומן. השם שלו מופיע. כל זה טבלאות שעשינו קודם, בעצם שכולם מאמצת את מה שאמר ברלנד, 781, תשפ"א מופיע פה, בין זה הזמן של הגאולה, קץ, המשיח, משיח עוד פעם, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, וגם תשע"א שהתחלה, בעיתה, וכפי שראינו בטבלאות אחרות, דרך אגב, היינו גימטרייה מעניינת ששנת הגאולה, 781, ישועה שלמה 781, גאולה גלו א' ולא של עולם, לא יומן איך הכל מתאים, וגם ראינו את העניין של מאוד מעניין, גם
עניין שקשור לגאולה, וזה תפשיניין רב, שיחבש, עוד פעם התאריך, כמובן הכל מתאים למה שראינו, וזה עוד פעם עד אי תפשין פי א', לא יומן, והכל כמובן בתשובה, כי זה הזמן שתפשיניין רב, כל הזמן שמעניין ביותר, מופיע פה משיליאר, ועוד פעם, טבלאות מעניינות שכולם באותה דרך שמלמדת שנת גאולה, בעיתה, ועוד פעם תשפ"א, תשנ"ו, זה התחיל, צורת האלף כבר שהסברנו, כל התאריכים האלה מופיעות בצורות ברורות ביותר לגבי מה שהוא אמר, אבל הכל עוד פעם מתנאי, שמור את ימי השבת לקשו, כי ציווך השם אלוקיך. וכן, עוד פעם מצאנו בן ישי, עם שואה כמובן, והשנים שזה התחיל, עוד פעם, משהו בדיוק מופיע בטבלאות, תפשין עין ו' תפשין עין א', בדיוק הכל מופיע, והכל זה סטארטד, וזה מתחיל, העת מתחילה פה. ועוד פעם, גאולה, פשוט כולם מתאימים למה שאמר הרב ברלן, זה המעניין ביותר, וכדאי לחזור על זה, שמופיע פה, פעם אחת בתורה מה שמסע חיים שדה, הוא מסע שנות גאולה, וכמובן מתחילות בתפשין, וזה בעצם קשר בשנים, תפשין ה-A, יכול להיות בדיוק כמו זה מה שמצא, אבל שמצא בתוך זה את א' ברלנד, ולא זה בהגבלה, יצאנו מדעתנו, פשוט זה, אין שום הסבר הגיוני לכך, מה גם שהוא מוציא קרוב למשיח, משיח השם. טוב, מה שמתגלה פה, אולי זה פוטנציאל או אפשרות, פשוט זה דברים שלא יאמנו. חוץ ממשיח בן יוסף, דרך אגב אמרנו שצדיקים, יש להם את הניסוד של משיח בן יוסף, יסוד מאוד גדול, אבל מבילנה, מביא את זה כל התור מביא הרבה אותו הרבה, וידוע, כתוב בספרים שהרבה, יגאול בילנה עצמו אפילו אמר שהוא משכנת משיח בן יוסף כידוע, ואחרים, על אור החיים הקדוש, על בן ישחי אמרו את זה, אלא הרבה אחרים, כלומר שמישהו את העניין אחר, גאול מבילנה, הבאנו בספר, באמת ש... זה מה שמובא בכל התור בשם הגאון מווילנה, שמי שעוזר לגילוי, לבניין הארץ, ויחד עם זה גילויים של גמציאות ודילוגים כל דבר אלה, בעצם זה חלק מהתהליך. אם כן, ממש צבלה שמסתכלים עליה, זה פשוט לא יומה. אמרנו, הגילוי הזה מפה, אנחנו מצדים, כל מחיים שדה, אבל התוספות האלה שמצאנו פה, עם בן דוד, עם בן ישי, עם תשובה שצריך לעשות, עם מיטה שיניים ו' אמת, ועוד פעם תו שיניים ו' וההגבלה הזאת של א' ברלנד, א' ברלנד אליעזר, זה אין בזה שום הרגל. נו, אולי באמת חנוכה, כמו שראינו, אם נעשה תשובה כמו צריך נזכה למשיח. כן, טבלה חשובה ואקטואלית מאוד בימים אלה.